מתי הלכתם לישון אתמול? מתי קמתם היום? הם הלכו ב8:30 לישון, וקמו בסביבות 6:30. והצלחתם ככה להיכנס לשגרה הזאת אחרי חופש גדול שהולכים לישון מאוחר? מנסים, כמה שאפשר. שיהיה בהצלחה. תודה רבה. בוקר טוב, לאיזה כיתה עולים? אנחנו עולים לכיתה? בית. ולאן אנחנו הולכים? לאיזה גן? גן דוכיפת. התחילה בעצם שנה שנייה בבית ספר יסודי, איך התחושה? כיף. את מתרגשת? כן. אני מאחל לכל התלמידים החדשים בהצלחה, ובתור אחד שסיים י"ב סוף סוף, שיהיה לכם חיים קשים כמו שלי היה, בבקשה! מתרגשת ממש כמו תלמידה שעולה לכיתה א'. בוקר חגיגי ומרגש, בית הספר גם גדל במספר תלמידיו. אני מאחלת לכולם הצלחה, שנת לימודים פוריה, עשירה ומאתגרת, לצוות ההוראה שלי, לתלמידים, להורים, לקהילה, לעיר ולעם. ברוכים הבאים לבית ספרנו. אני מברכת את כל תלמידי בית הספר העיקריים ששבו לספסל הלימודים, ואת התלמידים החדשים שהגיעו אלינו מהעיר ומחוץ לה בברכת ברוכים הבאים. קהילה,
עברנו קיץ לא פשוט, עם אירועים קשים, הדאגה והכאב הנורא שמלחמה יוצרת, העבדות הרבות של חיילינו, האזרחים התמימים שנפגעו, ניתן לראות את הכוח המאחד שלנו כעם. המורים, המחנכים ששמרו על קשר עם התלמידים, עודדו, תמכו, הקשיבו והרגיעו. למקום שאני אוהב, לשם רגליים מוליכות אותי. אכן כן, זהו האני מאמין של בית הספר. בית חינוך השואף למצוינות לימודית, ערכית חברתית, תוך מעורבות בקהילה, בעיר, בעם ובמדינה. אני רוצה כאן לפנות גם להורים. תראו, אנחנו מעמידים את הכלים הטובים ביותר לשירותכם. יש לכם גם צוות, מורים והנהלתה של שרית, באמת מיומן, מעולה, עם הרבה אהבה ומסירות. כל מה שאתם צריכים לזכור, שהחינוך מתחיל בבית, ואך ורק מתחיל בבית. אנחנו נותנים לכם את כל הכלים לעזור לכם. אתם צריכים ללוות את הילדים שלכם, לעודד אותם, להטביע בהם ערכים בדרך ארץ, ותאמינו לי, שיתוף הפעולה הפורה הזה יניב רק פירות טובים. שנת הלימודים תשע"ה תיפתח בסימן למידה משמעותית במטרה לשפר את איכות ההוראה והלמידה. יחד נשאף להגשים את החלום, החזון של כל תלמיד ושל כל איש צוות. בית החינוך תומר רחל פותח את שעריו לתלמידי כיתות א' אשר יוצאים היום למסע של 6 שנים. בשנים אלה תעצבו את זהותכם, תרכשו את אבני הקריאה והכתיבה, תרחיבו את מעגל חבריכם ותצברו חוויות נעימות. אנו שמחים ומתרגשים לראות ולפגוש בכם שוב. קיץ לא פשוט עבר עלינו בתוך כל שאר תושבי ישראל. היה זה קיץ שבו עמדנו בפני סכנות גדולות, אך היה זה גם קיץ בו התגלתה עוצמתה הגדולה של מדינת ישראל ושל עם ישראל. העוצמות הגדולות אשר משמשות בימי שלום לפיתוח הארץ, לחיזוק הכלכלה, לשיפור רמת החיים של אזרחיה, שימשו בשעת חירום זו להגנה ולמלחמה. עוצמת הידע והטכנולוגיה שהתגלתה במערכת כיפת ברזל, שסיכלה כמעט לחלוטין את פגיעות האויב באוכלוסייה, הוציאה את העוקץ מגשם אלפי הטילים שהמטיר עלינו האויב. עוצמת הרוח של חיילי צה"ל, ביניהם בוגרי בית הספר, חיילי סדיר ומילואים, אשר הגנו בגופם על העורף ועל יישובי הנגב המערבי, כשהם חותרים למגע ומשמידים את מאורות האויב. ועוצמת אחדות העם והלכידות בהתגייסות למען חיילינו ותושבי הדרום. האהבה והתמיכה ההדדית שהתגלו בשעת המשבר. אנו בבית הספר נמשיך להכין לאתגרי העתיד, בלמידה ובידע ובטכנולוגיה, במדעים ובלימודי המורשת. נמשיך ללמוד על מגוון החברה הישראלית ואת חובותינו כאזרחים, ואתם התלמידים, מנהיגי המחר, תמשיכו בהנהגת המדינה עוד יותר טוב מדורנו. בתחילת הקיץ הייתי באירוע מאוד מרגש. תלמידי י"ב חזרו, תלמידים שעלו לי"ב, חזרו מהמסע לפולין, וראיתי בני נוער נפלאים. הם בעצם המדגם המייצג
של כל תיכון דקל וילנאי. יש לכם כאן מורים מיומנים, צוות הוראה מצוין, מנהלת מעולה, וכל מה שנותר לכם זה להשתמש בכלים האלו, בידע ובערכים שהמורים מטמיעים בכם, כדי להצליח אחרי זה בחיים האזרחיים. אז לא נותר לי בחום הזה לאחל לכם שנה טובה, שנה פוריה, שנה מענה מהלימודים, הצלחה רבה בלימודים, ואל תזכרו, אנחנו תמיד שואפים ל-100% בגרות. תודה רבה לכם. לאחר תקופה ארוכה מאוד של מאבקים, הגענו לשקט יחסי. אני רוצה להתפלל לקדוש ברוך הוא יחד איתכם ולאחל לכולנו שהשקט הזה יימשך, כדי שאנחנו נוכל להמשיך לחיות כאן בזכות חיילי צבא ההגנה לישראל, שעשו עבודה מדהימה במהלך החופשה והביאו שלום ושקט לכל תושבי המדינה. זה הקטע הרציני. מגיע לחיילי צה"ל הרבה יותר. אני בטוח שאותם עשרות רבות של תלמידים שבאו במהלך החופשה יחד עם הצוות החינוכי לארגן משלוחים, לארגן דגלים, לארגן אוכל לחיילים, עשו את זה מכל הלב, ובאותה נשימה לדבר על אותה סולידריות, על אותה אהבת אחים, על אותו איחוד בעם ישראל שהיה, ולקוות שהוא יימשך מעבר ולא רק בשעות מלחמה.